מפה. בוא לפה. בוא מפה, לא. בוא מפה, מפה. שר מפה שמאלה, נרד למטה. ואני מקווה מאוד שגם לתקופת מעבר, שאתם מכירו כאן שעד חברי כתפר והרבה מאוד ייצור, אנשים העדיפו שלא להגיע, אנשים אין להם מה לשמוע משר הביטחון, כל הכבוד, שעשה את העבודה שלו. ביטחון אין פה כבר הרבה זמן. אדם ששינה את העמדה שלו מנגד ההתנתקות לבעד ההתנתקות לפני שנה פלוס בגלל הכיסא, זה לא אדם שבשבילו אנחנו צריכים לבוא. עדיף שישאר בירושלים, עשה את מה שצריך לעשות. נופלים פה פצמרים חופשי, אין תגובה של צהל, פשוט ביזיון.